שלום מסוכרים, אנחנו בערך באמצע יום המסחר, אתם יכולים לראות את השעה כאן, שעת ברלין היא 18, כלומר 6 בערב, 7 בערב בזמן ישראל, פחות או יותר באמצע היום. שימו לב לגוגל, התנהלות מאוד מעניינת, היא התחילה היום חלש, היא ירדה בהתחלה, לאחר מכן היא עלתה כמעט סגרה את הגאפ, נקודת סגירת הגאפים היא נקודה מאוד מאוד משמעותית. מניות אוהבות לסגור גאפים. אני מתכנן כאן טרייד אגב בשורט על גוגל, מיד אני אסביר את הטרייד, אבל לפני כן שימו לב קודם כל להתנהגות של השוק. השוק התחיל היום בגאפ מאוד גדול כלפי מעלה, בהתחלה ירד לכיוון סגירה, אתם לא מצפים משוק שפותח בגאפ של משהו כמו 0.8% לרדת ולסגור את הגאפ, זה גאפ מאוד מאוד גדול. להפך אתם מצפים שהוא יהיה קצת בלחץ, פרופיט טקינג, לקיחת רווחים, ולאחר מכן אתם מצפים למעשה שהוא יעבור מעבר להייב, וזה בדיוק מה שקרה בדקות האחרונות. עכשיו, אני מחפש מניות שמתנהגות בצורה שונה מההתנהגות של השוק. לדוגמה, חזקות יותר מהשוק או חלשות יותר מהשוק, שם בדרך כלל קיימות ההזדמנויות. עכשיו, אם אתם מסתכלים על גוגל, אז תראו מה גוגל עשתה. שוב פעם, חלשה יותר מהשוק, היא כרגע בירידות של כמעט 0.2%, עלתה, כמעט סגרה את הגאפ. נקודת סגירת הגאפ היא נקודה מאוד מאוד מהותית, כי מוסדיים בדרך כלל מפסיקים לקנות ברגע שבו מניה שפותחת בגאפ דאון עולה וסוגרת. את הגב. אז גוגל אמנם לא לגמרי סגרה, אבל דבר מאוד מעניין קרה עכשיו, ה-SNP עבר ל חדש. ברגע שה-SNP עובר ל חדש, אני מצפה בסופו של דבר לאיזשהו תיקון. אתם יכולים לראות כאן הכל נראות כמעט הכל נראות תירוקים, צריך להיות איזשהו תיקון וגוגל גם כן צריכה לתקן. עכשיו, אני מתכנן כאן טרייד בגוגל. אני למעשה הולך לבצע כאן שורט, כי אני חושב שגוגל צריכה לתקן. עוד פעם, היא יחסית מאוד מאוד חלשה, דווקא בתקופה שבה... חזק היא מראה הרבה מאוד חולשה. אני אבצע כאן שורט זהיר יחסית של 800 מניות. זאת מערכת המסחר של קולמקס פרו. אגב, אם אתם לא מכירים את המערכת הזאת, לדעתי זו המערכת הטובה ביותר שקיימת בישראל. מאוד ממליץ לכם לשקול לפתוח חשבון בקולמקס. בכל מקרה, שימו לב לגוגל, היא עדיין במגמה של עלייה. אני מחפש את נקודת הריברסל הראשונה של החמש דקות שעדיין אין לי. אז אתם יכולים לראות כאן כרגע סימן ראשון לריברסל זה הטופינג טייל הזה שאתם רואים כאן, אבל ריברסל יהיה לי רק כאשר הנר הנוכחי בסופו של דבר יהיה נר אדום. כלומר, אם לדוגמה הנר הזה ירד מתחת ל 15460 אז אני רוצה לבצע כאן שורט, כשהסטופ שלי יהיה כאן, ממש בהיי של היום בגוגל. <גל> כלומר, אני כבר מתכנן את הטרייד, 154.60 נגיד 154 וחצי, סטופלוס 154 ההיי, אה, אתם יכולים לראות 77, בואו נגיד 80 עם סליפג' או משהו כזה, כלומר, משהו כמו 30 סנט סטופלוס. במקרה הזה אני אתכנן ריסק רוורד של 1 ל-2, כלומר, 30 סנט סטופלוס, במידה ונגיע כאן, נחזור בחזרה להיי, אבל 60 סנט... target. אני כבר יכול לסמן את הקווים האלה, זאת הולכת להיות נקודת הסטופלוס שלי, כאן מעבר להי, אולי כמה סנטים למעלה, טיפ-טיפה מעל, לא אוהב תמיד להיות בסטופ בדיוק בנקודה של ההי, אזור ה 15480 ולעומת זאת אני מתכנן טארגט של 60 סנט כלפי מטה, כלומר אזור ה-154. אוקיי, זו גם כן נקודה חשובה. מדוע? כי 154 זה מספר עגול. מאחר ו-154, בואו נרד בדיוק ל-154, זה כאן, 154, אוקיי, ממש כאן. זאת נקודת היעד שלי. עכשיו, 154 זה מספר עגול, במספרים עגולים הרבה מאוד אנשים קונים, אז אם אתם רוצים, אם אתם מקווים שהמניה, כמובן שאם אני בשורט, אני מקווה שהמניה תראו אגב, היא מתקרבת לשם, אני עומד לבצע, מבצע כרגע שורט, ירדה סנט או שניים מתחת, אתם יכולים לראות שקיבלתי פיל ב 15485 וזה למעשה הריברסל הראשון הטכני שאני רואה במניה. הוא עוד לא ריברסל מושלם, אבל אתם יכולים לראות כבר שיש כאן שני נרות עם זנבות גדולים כלפי מעלה, ושוב, נקודה סגירת הגאפ היא כבר מאוד מאוד קרובה. אז אני נמצא כרגע בשורט בגלל הסימנים האלו, ובגלל שנקודת הסגירה של הגאפ היא קרובה, וגם בגלל שאני מתחיל לראות את התיקון הראשון, סימו לב על ה-S&P 500, כמו שצפיתי. שוק עובר להי חדש, סיכוי סביר לתיקון, גוגל יחסית חלשה, אתם יכולים לראות, עכשיו יש לי ממש ריברסל קלאסי, ממש עכשיו יש לי ריברסל קלאסי. בואו נחכה עוד כמה דקות, נחזור לטריידאזן ונראה מה קורה. בכל מקרה, אתם יכולים לראות שאני כבר ברווח של כ-50 דולר כרגע, 60 דולר, אני ממשיך... לחכות לירידה, היעד שלי הוא עוד פעם risk reward של 1 ל-2, כלומר אני מסכן 30 סנט בכמות של 880 ו240 דולר ומנסה להרוויח 480 דולר או משהו כזה, אז בואו נחכה ונראה מה קורה לגוגל בקרוב. אז בואו נראה מה קרה כאן, בסופו של דבר, כמו שאתם רואים, גוגל יורדת. אני עדיין בתוך הטרייד הזה, כלומר, עדיין לא הגעתי למחיר היעד שלי. שימו לב שאנחנו מתקרבים לאזור ה-154 דולר. 154 דולר, כמו שאמרתי מקודם, זה מספר עגול, ולפיכך אני צופה שיהיו שם הרבה מאוד קונים. כלומר, אני רוצה לקחת את הפארשה שלי, את הרווח החלקי שלי, ממש בנקודה הזו, אבל נראה לי שאני הולך לקחת את הכל, אני לא רוצה להשאיר שום דבר. אני מיד אסביר מדוע. שימו לב אגב מה שקרה לשוק. אנחנו דיברנו מקודם על כך שברגע שהשוק עולה להיי חדש, בדרך כלל אפשר לצפות לאיזשהו ריברסל. האמת, לא ציפיתי לריברסל כל כך גדול. אז אכן היה תיקון, בדרך כלל כשהשוק עולה כל כך הרבה, שימו לב, לכל העלייה הזו, כמעט בלי תיקון, אפשר לצפות לתיקון, ולפיכך סברתי שגם גוגל... תתקן. אז תראו, הצלחתי, זה ירד מתחת למספר העגול, הגעתי כאן למחיר היעד שלי, על כל תיקון כרגע אני אקח את הרווח, אני ברווח של 460 דולר, אם היא תעלה בסנט או שניים מעל המספר העגול, אני ארצה לקחת את הרווח, אני נותן לה עוד לרדת עוד קצת במידת האפשר, יורדת עוד כמה סנטים. היא עדיין כאן מחזיקה מעמד מתחת למספר העגול, אם היא תנסה לעלות מעל המספר העגול, אני אקח את הרווח. תמיד כשאתם מגיעים למחיר היעד, תנסו לתת לה עוד קצת, לפעמים... אפשר לקבל קצת יותר, כלומר, אני תכננתי כאן טרייד עם uh, Risk רוורד של 1 ל-2, זה לא אומר שאני לא יכול לקבל קצת יותר, אבל עכשיו אני מאוד מאוד עצבני על ההדק, כלומר, הנה, שימו לב, היא ממשיכה לרדת, כלומר, אני לא יושב ומחכה כאן עם פקודת לימיט למקרה שהיא תגיע למחיר היעד שלי, בשום פנים ואופן אל תעשו את זה, תנסו תמיד לקבל קצת יותר. אז שוב, הסטופלוס שלי, נכנסתי כאן באזור הזה, הסטופלוס שלי היה 30 סנט, כרגע אני כבר... נמצא ברווח של יותר מכפליים, זאת אומרת יותר מריסק risk של 1 ל-1, כרגע הסטופ שלי יהיה, במידה והיא תעלה, מעל 93. כלומר, ככל שהמניה יורדת, אני מעלה את הסטופ שלי, אבל הוא ידני לחלוטין. הוא ידני לחלוטין. אני לא מבצע פעולת פרשי, הלא במקרה הזה, פעולת טייק פרופיט, במידה והמניה... עם פקודת לימיט, אני מחכה פשוט לראות שממש יש עסקאות מעל 93, אתם יכולים לראות כאן את העסקאות רצות. למען האמת, אני מסתכל כאן על האזור הזה של המחיר מוכרים, ורוצה לראות פחות או יותר מה הטרנד. כלומר, האם המוכרים עולים... מעל 90 אני אתחיל להיות יותר לחוץ ובכל מקרה אני הולך לצאת מכל הכמות הרווח כרגע 570 דולר אני סיכנתי 240 דולר הנה כבר עברנו את ה-600 דולר היא ממשיכה לרדת אין לי סיבה כרגע לקחת רווח אבל אם היא תעלה עכשיו שוב פעם אני מוריד את, את, את היעד שלי את נקודת הסטופ שלי במקרה הזה את ה-Tech Profit סטופ שלי כך שאם היא תעלה מעל 85 אני אקח את הרווח כרגע המוכרים ב-83 אתם יכולים לראות, אני שם לב על כל תיקון, הנה היא נוגעת ב-85-86, לקחתי רווח, תודה רבה, שלום ולהתראות. זה טרייד שנגמר ב-600 וכמה? 600, לא, רק 585 דולר, חשבתי קצת יותר. אוקיי, אז 585 דולר טרייד כשסיכנתי 240 דולר, וכמה מילים אה, בקשר לנושא הזה. אני חיכיתי כאן קצת יותר, ותמיד התפקיד שלכם זה לחכות, אף פעם אל תשבו שם עם פקודת לימיט בהמתנה. למחיר ופלימיט בתוך המערכת, אני מתכוון, עם פקודה אוטומטית. תמיד תמיד תהיו עם אצבע על הדופן, על, על ההדק, כדי לנסות ולקבל קצת יותר מאשר תכננתם. מדוע? בין היתר, כי כשאתם קובעים יחס ריסק רוורד במקרה של במקרה הזה, 1 ל-2, אז תמיד תזכרו שתמיד יש איזה שהם סליפג'ים. לדוגמה, לא תמיד מחיר הכניסה שלי יהיה בדיוק איפה שרציתי. אופס, אז אולי הרווחתי קצת פחות מ-1 אם המנה הולכת נגדי ואני מגיע לסטופ שלי, יכול להיות שאני אפסיד קצת יותר כמה סנטים יותר ממה שציפיתי, וגם שם אף פעם אל תשבו עם פקודת סטופ אוטומטית. כמובן שאם אתם קמים מהשולחן, תשבו עם פקודת סטופ אוטומטית, אבל אל תשבו עם פקודת סטופ אוטומטית בדרך כלל. אז כל הדברים האלה צריכים להיות גמישים, הסטופ צריך להיות מנטלי, אתם צריכים לשבת עם העצבע על העכבר, אבל תנסו לקחת קצת יותר, כי זה יפצה על לדוגמה סליפג'ים בהפסדים שיהיו לכם. כי אנחנו לא תמיד יוצאים בזמן, ואנחנו לא תמיד נכנסים בזמן, אז הפעם לקחתי עוד משהו כמו איזה עשרה סנטים יותר ממה שרציתי, זה לא אחד לשלוש במקרה הזה, אבל זה בהחלט אחד לשתיים וחצי כמעט. בכל מקרה זה היה טרייד נחמד. אמצע יום מסחר אגב, בדרך כלל באמצע יום מסחר אנחנו מצפים שהשוק יתעייף, השוק אכן הגיע לנקודת עייפות כמו שראיתם כאן באזור הזה, ירד, לא ציפיתי שירד כל כך הרבה, זה כמובן עזר לי, אני לא מאמין שיותר בהרבה, אולי הייתי צריך להשאיר קצת, בכל מקרה זה היה טרייד נחמד. ביצעתי את כל הפעולות שלי במערכת של קולמקס 2, מערכת המסחר המתקדמת ביותר בישראל. יש לכם כאן לינקים למטה במידה ואתם רוצים לפתוח חשבון בקולמקס. בכל מקרה, אני מקווה שאהבתם סרטון ולמדתם ממנו משהו, אז תודה שהשתתפתם ונתראה בסרטונים הבאים.